שלום צופים יקרים, כאן מאור בפרק השני שלנו, והיום נראה לכם את השרת מיינקראפט שלי, אבל עם המאצ'י לגרסה 1.6.2. שרת די כיפי, אנחנו עכשיו בשיפוצים, אז אתם גם יכולים להיכנס שאני אגיד לכם את המאצ'י ואת ה-IP בדיסקריפשן, כל פעם אני אגיד לכם את המאצ'י חדש. אז בואו נתחיל בווארפ פארקור. כן, אז פה זה הפארקור, אתם צריכים ללכת למטה ופה מתחיל הפארקור, אז אתם עוברים אותו, כן, עוברים איך שלא יהיה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. התקנתי אתמול את הפלאגין Ingent All, פלאגין טוב. הפלאגין הזה אומר שאתה יכול לקשף דברים על 1000, שאתה כותב Ingent על, איך שלא כותבים את זה, אז תראו הכל פה על 1000. אייטם זה הורג בשנייה, וזה כיף הפלאגין הזה. והנה כזה כל הדברים שמקבלים בסוף. אז בוא נעלה למעלה. הנה סיימנו. אני לא ממש לכם להיכנס דרך פה כי אי אפשר להיכנס, אז כן, אני אראה לכם את הווארפ ספאון שהוא לא משהו. רגע, זה הווארפ ספאון, לא משהו, שולחן כשפים, ואנחנו אולי נחשוב על משהו ונשפר אותו. בינתיים הסרבר בבנייה, אז ניכנס לווארפ PvP. ווארפ PvP זה PvP, תזהרו, יש פה בור שאני אחסום אותו עוד מעט. אז כן, פה זה ווארפ PvP, אתם יכולים להתחבא בכל מקום, בכל המגדלים שאתם רוצים, וכל הזירה הזאת זוהי ה-PvP. אז טוב, תעשו ככה ויהיה לכם בגדים של זה. והנה כל הפלאגינים. כן, הרו קיטס, אופ קיטס, האיקונומי, נייק ניימר, הוט מה שזה לא יהיה, ועוד פלאגינים, ווארפ וכאלה. ועכשיו נראה לכם ווארפ איבנט. פה עושים את האיבנטים, הדברים יפלו, ייקח זמן עד שהם יפלו, אל תתייחסו לזה, לא ממליץ, כן, פה כלום. אז כן, מה עוד יש לי להראות לכם? אל תתייחסו למגדל הזה, המגדל של חבר שלי, כאילו הבית שלו. אז שכחתי להראות לכם את הווארפ, את הבית מלון, בית מלון יפה כזה, אחותי בנתה, אדמינית. בואו נראה, ווארפ הוטל. כן, זה ווארפ הוטל בעצם. אז זה לא מפה, זה חדרים, זה בית מלון שהיא בנתה. אז פה זה חדר ראשון, חדר שני, שלישי, רביעי. בטעות מישהו פירק את השלט, אוי, הייתי. בקיצור, זה חדרים נחמדים. עשינו פה מזרקה קטנה, וכן, מה יש עוד להראות לכם? פה זה אושר בנה, פה אין לי מושג, אח שלי בנה, אבל בקיצור, פה זה החדר שער לאנד, ופה זה חדר המחשבים. אז כמו שאמרתי, המאצ'י כל פעם יהיה המאצ'י חדש, ומשהו מאוד מאוד חשוב אני צריך להגיד לכם, כשאתם נכנסים לסרבר, זה יהיה צריך לכתוב לכם ככה, זה יכתוב לכם ככה, איסינג ולוגין ופסוורד. אז אתם צריכים לכתוב, זה אומר לכם ככה, אתם צריכים לכתוב רגיסטר, סיסמה למשל 123 123 MMCC,
ואחרי זה רק פעם אחת, ואחרי זה לוגין, 1, 2, 3, 1, 2, 3, MMCC, והופה, אז אתם תתחברו ותיוולדו איפשהו. אם אתם תיוולדו באדמה, אני אשגר אתכם למקום שלא תיוולדו באדמה. אז כן, תודה שצפיתם אנשים, לייק, סאב, קומנט, אז יאללה ביי אנשים.